יותר, היא ממש יותר רעה אליי. יש לי רעה. הבנתי. היא רעה אליך מנקודת המבט שלך. בקטע הזה של העבודה. מנקודת המבט שלך, מנקודת המבט שלה, היא טובה אליך. היא גם טובה אליי לפעמים. לא, מהדבר הזה היא חושבת שהיא טובה אליך. היא עושה כי היא רוצה לדאוג לך. כן. יפה. אבל אני דואג לך באמת. ואומר לך שהדרך היחידה שלך להיפטר מהפחדים שלך, זה רק אם תבין שהמציאות טובה תמיד. האמת, אני משתדל, לפעמים אני ככה. אם אתה, וכשאתה ככה, אז אתה לא מוטרד. כן, אני לפעמים ככה, אני אומר, מה קרה? זה אומר, מה שיהיה. אני טוב וככה. הרבה אנשים לא עובדים וסובלים, אני אומר, אני לא מבין מה לעבוד. הם סובלים, כולם בדיכאון. שמה הוא עובד, מה הוא עובד? ואז הם מבחינים, נראים לי דפוקים האלה, תרובה. מה זה פחד? פחד זה שאתה מפחד שיהיה לך רע. מה הפירוש? מה זה רע? פירושו שיהיה לך חיסרון. אתה מפחד מכך שתהיה מציאות שיהיה בחיסרון, למרות שגם עכשיו יש חיסרון. זאת אומרת, לא, אבל שם אני לא רוצה שיהיה חיסרון. עכשיו, אם אתה תצליח להביא את עצמך למצב תודעתי שהחיסרון נראה לך מושלם, שזה במילים אחרות שהצמצום והאחד נראה לך אחד, שאין הבדל בין צמצום לחיסרון, אז אם החיסרון נראה לך מושלם, אז אתה לא יכול לפחד ממנו. הבנת? אתה מפחד מכך שתחווה חסר, אתה מפחד מכך שתחווה שחסר לך משהו. הוא לא מפחד שלא יהיה לו כסף, הוא מפחד שהוא ירגיש שחסר לו משהו. בנקודה הזאת... אבל אם הוא יצליח להבין, אם הוא יצליח איכשהו לחוות שבכל דבר יש גם את ההפך שלו, בשלמות שכל דבר מכיל את סך כל הדברים, אז הוא לא יכול לפחד מכך שיהיה חסר לו משהו. זה בגלל השכה שאני לא יודעת. בצמצום... כאן המונחים, אוקיי. הצמצום נשאר צמצום, גם בנקודה... הוא נשאר גם צמצום. נשאר גם צמצום. כן, כי אם הוא לא היה נשאר, אז אנחנו עוד פעם בנפרדות. עוד פעם הרחקנו משהו. אוקיי. הוא נשאר צמצום, אבל יש לו מתלבש על עוד פרספקטיבה, כן, הוא מתאחד עם האחדות, הוא לא נפרד ממנה. זה לא או שזה שלם או שזה חסר. זה יכול להיות שלם וחסר בו זמנית. זהו, עכשיו, אחותי גם לפעמים באה, וכל מיני אומרת לי, מה יהיה איתך מה זה? עכשיו אני... אז אני לא יודע מה יותר טוב, לעבוד או לא. אם אני אעבוד זה סתם נראה לי... אז אני עונה לך, גם לעבוד זה גרוע וגם לא לעבוד זה גרוע. בדיוק, לעבוד זה נראה לי גרוע, כי זה נראה לי... ברור, כי מי רוצה לעבוד? מי רוצה לעבוד? למה שאני אעבוד עכשיו, יש לי כל מה שאני צריך, בית, מיטה, אוכל, מההורים שלי, אני עובד עם ההורים שלי, יש לי כסף לדייטים עם בחורה. דרך אגב, דרך אגב, בעלי חיים לדוגמה לא עובדים. יש לך אוכל, סיימת לאכול, אתה הולך לנוח, אתה לא הולך לעבוד, אתה לא משוגע, רק בן אדם משוגעים. למה? למה בן אדם עובדים? כי יש להם שכל, כי הם יודעים לפחד מה יהיה מחר. אז... ולכן לעבוד זה גרוע מאוד. אבל גם לא לעבוד זה גרוע מאוד. שניהם יש חיסרון, יתרון בחיסרון בכל דבר. אני עובד, יש לנו אבא שלי, אני כן עובד. אני מדבר על העיקרון. בעיקרון, אתה צריך להביא את עצמך שיהיה לך טוב מבפנים. אם יהיה לך טוב מבפנים, לא תפחד מה יהיה בחוץ. אבל זה טוב שאני עובד עם אבא שלי, נכון? זה צריך לעבור אצלו. תשובה. אם אני חושב אולי גם לעבור איתו או לא. אז אני עונה לך, תשובה, לעבוד עם אבא שלך זה גרוע, בדיוק כמו שגרוע, לא לעבוד עם אבא שלך. אוקיי, אני... אתה שמעת מה אמרתי? מה אמרתי? תסביר. אני... אתה אומר שכל טוב לי עם עצמי בעצם. לא פעם, פעם, ש... אתה אומר שזה לא משנה, גם שטוב לי עם עצמי. ואם לא טוב לך עם עצמך, זה גם לא משנה. אוקיי, אבל אני שואל את מפעמים אם כדאי לעבור עם אבא שלי או לא. אבל זה לא משנה. אבל מה זה משנה? אני לא אוהב את העבודה איתו, אבל מה שטוב זה עבודה גמישה ולא... אתה שמעת מה אמרתי? מה אמרתי? שזה לא משנה? העיקר שטוב לי עם עצמי? כן. אז איך אני יודע מה יותר טוב לעבוד איתו או לא? איך תדע, יש לך עכשיו 2 שקל ביד, איך תדע במה לשלם, בזה או בזה? ניסיון אני מניח. לא, יש לך שקל ושקל. שקל ושקל? יש לך שקל ביד ימין, שקל ביד שמאל, ואתה צריך לשלם שקל, לפי מה אתה מחליט? זה לא משנה. אוקיי, אז מה אתה אומר בעצם? שזה לא משנה. למה אתה יושב פה ולא טיפה ימינה? כי זה לא משנה, נכון? אוקיי, אבל... מה זאת אומרת לא משנה? המעשים שאתה עושה משליחים על התוצאות, לא זה. זה לא טוב לך מבפנים. זה לא, כל הגורל הוא לא אותו דבר. אז לא טוב לך מבפנים, אז לא טוב לך מבפנים, כי פה אתה מפחד. אני לא אוהב את העבודה, אני עובד עם הראש שלי, אני לא אוהב את העבודה הזאת, אבל היא עבודה קלה מאוד, לא דורשת ממני הרבה, ואני על הזמן שלי גם יש, אני בוחר את הזמן. אבל אני לא אוהב את העבודה. אבל אני עושה אותה, מישהו אוהב את העבודה שלו? הרוב לא אוהבים. לא הרוב, כולם. אוקיי, אני, אבל היא סבבה. היא לא קשה. מצד שני, אני לא גאה בה. לא גאה בה. זה לא גאה בה, נכון. לא אומר לי סיפור גדול. יכול להתעכב שנייה. ברור.
אז זה אומר, זה לגמרי נכון. למה זה לגמרי נכון? למה כולם לא אוהבים את העבודה שלהם? למה כולם לא אוהבים? כי לעבוד, כי לעבוד פירושו לנסות להשיג מטרה באמצעות מאמץ. נכון? מה זה לעבוד? להשיג איזה מטרה. באמצעות מאמץ. רגע, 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 זה נכון? רגע, רגע. תן דוגמה. מי אוהב את העבודה שלו? רגע, לפני כן, לפני כן. לעבוד זה לעשות משהו בשביל משהו אחר. אז אם אתה עושה את זה בשביל משהו אחר, זה כמו שאתה היית, ואם הוא נותן לך את המשהו אחר, לא היית עושה את זה. הכוונה... כן, אנשים שהם יוצרים, צייר... הוא לא, אם... אין להם העבודה שלו. מה לדוגמה? לא, מה? מה דוגמה? נגיד צייר? מה הוא נהנה? מלעשות את הקווים על הנייר, או מה שיוצא לו בסוף? אוקיי, אני שגם וגם. כן, סתם, סתם. לא, לא נכון, לא נכון. לך תברר, הוא יגיד לך רק מה פירות הוא נהנה. אבל מה זה נקרא ציור? בוא נבודד. הוא עכשיו יושב, מה זה נקרא לצייר? גם העבודה. רגע, שנייה, רגע, רגע. אתה תתרכז, עצור, תרכז. עכשיו הוא צייר, דוגמה, הוא קם הבוקר, הולך למשרד. הוא לא נהנה מזה שהוא הולך למשרד. הוא לוקח את הצבעים, שם אותם, הוא לא נהנה מזה. הוא מושיט את היד למכחול, כל כמה דקות הוא צריך להחליף צבע, הוא לא נהנה מזה. ומה הוא מהנה? מזה שבסוף יצא לו איזה יצירה, נכון? הוא סתם מהנה לשפוך צבעים, שיקח איזה צבעים, לא, זה לא מעניין. אני לא יודע אם זה דווקא נכון, זה מהתוצאה הסופית. ממה הוא מהנה? אני חצמו יכול להיות שבו. ממה? למה הוא סתם מהנה? ממה הוא נהנה? בוא נניח שהוא נהנה מהתהליך, לא נניח. אבל אדם אומר, כן, אני נהנה לקחת ולזרוק את הבירים לרצפה. הוא עובד, מפצח, זה עובד, הוא אומר, אני נהנה מזה. אני אוהב לפצח, והוא אוהב את זה שהגרעינים על הרצפה. אבל הוא לא נהנה, מה בסוף הוא משיג? הוא משיג שהמציאות כרצונו. הצייר רוצה לחוות משהו, אבל לדי שהוא עושה את הפעולה, הוא חווה את המשהו. זאת אומרת שהוא לא נהנה מהפעולה, הוא נהנה מהחוויה שיש לו באמצעות הפעולה. כמו, הוא לא נהנה... מהבחורה, הוא נהנה מזה מהחוויה שהוא קיבל כשהוא השיג את הבחורה, או כמוך, מה שדיברנו קודם. אתה לא רוצה אותה, אתה רוצה את החוויה שאתה מקבל כשיש לך אותה. ככה זה עובד אצל כולם, אתה אפילו לא נהנה מהעשייה, מה נותן לך לעשות? אתה נהנה מהחוויה שיש לך כשאתה עושה. זה העניין, הנהנה. זה מהתחלה, הוא נהנה מזה וזה, אז הוא לא רוצה לעשות ככה, רוצה להנות. בסדר, זה, אוקיי, זה יביא לי הנה. טוב, בוא נסכם, נסיים. רגע, שנייה, רגע, שנייה, בוא נסכם את העניין. אני חושב, אם אפשר להגיד עוד משהו, ההורים שלי דיברו איתי המון על כסף בחיים, המון המון, עד שנראה לי התחלתי לשנוא כסף, לא ממש לשנוא, אבל כאילו, יכול בגלל זה אני גם לא אוהב לעבוד. נכון, כי הורים שלך... כסף, כסף, כסף. תקשיב, ההורים שלך לא לימדו אותך משהו. הם לא לימדו אותך את מה שגם הם לא יודעים. הם לא יודעים איך לצאת מהברוך. הם נמצאים בברוך שכל הזמן הם רוצים משהו, והם חושבים שאם יהיה להם כסף הם יצליחו לחיות יותר טוב. ועשיתי עוד משהו. רגע, שנייה, לא, תמתין, תמתין. והם הכניסו לך לראש שאם יהיה לך כסף יהיה לך יותר טוב, ואם לא יהיה לך פחות טוב. למה? כי הם בראש שלהם, הם אנשים אומללים, הם אנשים נכים. אם יש לו כסף, זה כמו יש להם מזיקים על הידיים. אם אתה נותן לו כסף הוא יכול לזה, אם לא, לא. הם קשורים בחבל. בחבל החשבון בנק הם קשורים. בלילה הם ישנים בשקט לפי מה שיש בבנק, וזה אומללות. והם כל כך הכניסו לך לראש שאתה צריך כסף, שרק בגלל זה אתה שונא את הכסף. אתה אומר, לא רוצה, אני רוצה להרגיש טוב בלי כסף. אבל מצד שני, אתה לא משוכנע שאתה יכול להרגיש טוב גם בלי כסף. נכון, כי מצד שני, אני יודע שזה הכרחי בעולם. זה בדיוק, אבל זה בדיוק. אולי זה לא הכרחי, אתה אומר שזה לא הכרחי. יפה. זה אני חי טוב עם עצמי. נכון. השאלה איך אני אחיה טוב עם עצמי, באיזה רמה אני אחיה, אם אני קבצן, אני לא רוצה לקבצן, זה אולי שיש קבצן שלך טוב עם עצמו, אולי... לחיות טוב עם עצמך, פירושו. לא מאמין שיש קבצן שלך טוב עם עצמו, אני לא רוצה לקבצן. איך אתה יודע, אולי כן. אתה מדבר לא לעניין, מה זה משנה? אולי כן, אבל אני לא מאמין, תראה. אתה לא מאמין, זה מתי שאתה מתקשר. אני לא מאמין שהם חיים טוב עם עצמם. אני רואה הרבה אנשים שבאים לעבודה והם מומללים. אני לא חושב דורסים אותם, אני לא חושב. מה? אבל הוא מדבר איתך... תגיד לכם כמו זבל, למה שאני... רגע אחד, אני רוצה להמשיך את המשפט. יש רק דרך אחת. יש בעולם הרבה מאוד אפשרויות. אני לא אהיה, אני לא... תקשיב, תתרכז. תתרכז. יש בעולם הרבה מאוד אפשרויות. יש אפשרות שבעוד רגע
ייפול עליך במקרה בדיוק עליך ייפול המזגן ותן לך לסוף חייך, זה גם אפשרות. מה יהיה? יש רק דרך אחת, או שתגיע למצב שאתה לא תפחד משום דבר, או שתמיד תמשיך לפחד ולסבול. אני לא מפחד יותר מידע, הכל יחסי אפשר לדעת מי מפחד יותר מידע פחות, אפשר לדעת. תשובה, זה לא משנה מי מפחד יותר מידע פחות, משנה אתה. כל הזמן שאתה מפחד ממשהו, אתה סובל. זה כל הזמן. משהו, אולי תוכל להגיב על זה. רגע, לא, תמתין. קודם כל זה הבנו את הנקודה. מה? הנקודה הסופית היא, שאו שאתה תביא את עצמך למצב, שאתה לא מפחד להיות קבצן, לא מפחד להיות הומלס, לא מפחד למות ברעב. מכלום. מכלום. להיות אלוהים, שלא מפחד מכלום, או שתסבול. יש לך שתוב. איך אפשר להיות אלוהים? אני בן אנוש. תשובה. ספר. תשובה, נכון. אם היית רק בן אדם. אוקיי, מה הביא לספר? אני מסביר לך. אם היית בן אדם, אין לך באמת להיות אפשרות להיות אלוהים. אבל אני אמרתי לך קודם, שבגלגול הקודם שלך לפני כמה היית אלוהים. היסוד, אתה אומר שהייתי פעם אלוהים. אתה אומר שאני צריך לדעת לחזור לפעם. עכשיו אתה. השאלה, אם נורד ממה יכול לחזור לפעם? תשובה, אתה כרגע מחובר לפעם. אתה צריך לעשות עוד פחורה, אתה כאילו מחובר בחוט. אז למה זה קרה? בכלל. למה זה קרה? על זה אתה תקרא בספר, ואנחנו נמשיך. עכשיו עשיתי עוד משהו רק... רגע, תמתין. אני אגיד אותו אולי תגיד. עוד פעם אני יודע לכסף, היה תקופה שלא רציתי לתת כסף מהעורים שלי, כי אם אני רואה לי על הכסף... תסתכל עליי, כן. בקיצור, עשיתי משהו כי ידעתי שיש לי איזשהו עוגן. אני ידעתי שאבא שלי, לפי מה שהוא סיפר לי, יש לו כסף וזה, ו... מהחישובים שלי, ידעתי שאם יהיה לי בעיה, אבא שלי יעזור לי לכסף. אז לקחתי כמה הלוואות מכל מיני מקומות. תתקדם בשאלה ו... ועכשיו אתה מפחד שהוא לא יצליח להחזיר אותה. לא, לא, אבא שלי סידר לי את העניין, זאת אומרת, הוא סידר לי את העניין באיזשהו מקוטה. ואתה אומר, ואתה שאולי את החלק הזה עד הסוף, הוא מכריח אותי לעבוד אצלו, ויש לי איזה חוב עוד כל חודש שאני צריך לשלם על איזה סכום, קפתי הלוואות, זה טעות, אני לומד מזה. אמרתי מה השאלה. לא אקח יותר הלוואות. מה השאלה? לא, השאלה היא שאני שואל אותו מה השאלה. השאלה מה שרציתי להגיד משהו ושאולי תגיב לעניין, זה הכל. אז אני אומר לך, אוקיי. אני למדתי מזה אגב, למדתי מזה. לא לקחת הלוואות יותר. אוקיי, אז... אבל שוב, לקחתי הלוואות, יש לי גב מהחובה, יש לי גב. תרכז, תתרכז. גם אם למדת לקחת הלוואות, גם אם לא למדת לקחת הלוואות, בשורה התחתונה תמיד אתה מפחד, אולי בעתיד יהיה חסר לי כסף ואני עוד מקרה הלוואות. הפחד תמיד קיים. הפחד תמיד קיים. גם אם יהיה לך מיליון דולר בבנק, 100 מיליון, טריליון, ואולי פתאום יקרה איזה משבר כלכלי וזה. ולכן הפתרון הוא להבין את זה, להכיר בבעיה, להבין שהפתרון היחיד זה על ידי שתצליח לאהוב את עצמך מבפנים. תצליח, לא אכפת לך מה קרה בחוץ. גם אם אתה קבצן, גם אם אתה אומלל, גם אם כולם זה, אתה אוהב את עצמך. אם השגת את זה, טוב לך. לא השגת את זה, אתה בבעיה. אתה מתכוון אהבה בעצם שלא קשורה לשום תנאי חיצוני? יפה, תורה שהבנת. אני מבין את זה, אבל... ואם ההורים שלך היו יושבים לך על הראש על הדבר הזה, אז אני מניח שעוד היום כבר היית משיג את זה. ההורים שלך לא כל כך דומים, אני חושב. אני מסביר לך על העיקרון. אם מגיל קטן, אני מסביר לך שזה מה שצריך לעשות,